בעצם בסיורים ניסיתי לבטא באמצעות הצבעים והתנועות, בעצם מין תנועות אפשר להגיד תהליך של מי ניתוק כזה מהסביבה עד לשחרור ופתיחות. הלקח הוא שאין דבר העומד בפני הרצון. כשמרגישים עמוק בלב משהו שדוחף אותך, צריך ללכת על זה, גם אם הדרך קשה ורבת מכשולים. שאין כמוכם, ותודה רבה באמת לכל המשפחה שלי, לאח שלי. תודה שעזרתם לי וליוויתם אותי לא רק בעבודה הזאת. בעצם עזרתם לי להגיע לאן שהגעתי היום, אז תודה.